במרכזה של התוכנית, לתפיסתן, הן מטריסות נגד חוקים בלתי חוקיים. מבחינת המדינה, הן מפרות חוק. פעילות שמאל מארגנות ימי כיף לנשים פלסטיניות ולילדיהן בחוף ימה של תל אביב. על אי ציות אזרחי נשוחח עם דוקטור ענת מטר מהחוג לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב. עובדות סיעוד מסביב לשעון, מציאות הכרחית או עבדות מודרנית. על ממצאי סקר בנוגע לתנאי עבודתם של עובדי הסיעוד הזרים, נשוחח עם זהבית פרידמן מעמותת קו לעובד. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שהתקיימו בימים הקרובים. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. וביניהם, תוכנית ויסקונסין, חוק ההסדרים, המחאה נגד חוקי הנאמנות, 4 שנים למאבק במאסרה, אירועי אוקטובר 2010 ועוד. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. יום התקשורת הדמוקרטית הבינלאומי צוין ברחבי העולם ב-18 באוקטובר במטרה לערער על ההגמוניה של תאגידי התקשורת המרכזיים ולקדם תקשורת שמעודדת ויכוח דמוקרטי רחב היקף, נקי משיקולי רייטינג ומלחץ של השלטון. ביום זה מדגישים את השפעתה של התקשורת על הדמוקרטיה, יוצאים במחאה נגד מערכות התקשורת המבוססות על מסחור ובלעדיות וקוראים לרפורמה בתקשורת כדי שתשקף את אינטרס הציבור ותקדם מגוון דעות. הטלוויזיה החברתית ניסתה ביום זה לעורר דיון דרך אמצעי התקשורת הנפוצים לגבי מצבה העגום של דמוקרטיה בישראל ולאחריותה של התקשורת לשימור השליטה של בעלי ההון על החברה הישראלית. נציגות ונציגי הטלוויזיה החברתית התראינו ברדיו ובטלוויזיה ויום שידורים ממיטב הכתבות הועלה לשידור בערוץ 98. ביום שישי האחרון התקיימה הפגנה גדולה לציון 4 שנים למאבק לא אלים נגד גדר ההפרדה בכפר אל מאסרה, הסמוך לבית לחם. מאסרה מהווה חלק מקבוצת הכפרים שנפגעו קשות מהתרחבות התנחלויות גוש עציון. תוואי הגדר מספח לישראל לא רק את גוש עציון, אלא גם 3,500 דונם של אדמות חקלאיות המשמשות מקור הכנסה משמעותי לתושבי הכפרים. המפגינים נשאו דגלי פלסטין ובלונים בצבעי הדגל, יחד עם פוסטרים ותמונות מארבע שנות המאבק שצילמו חברי הקולקטיב Active Steels. כל מה שנשאר פה זה הפגנות לא אלימות בגדה כרגע. ומצדנו תעזבו פה את כולנו, תביאו פה אוטובוסים. We came from all over the world with the Palestinians carrying a message to you that it's the time now to change your mind, to throw your guns and to come to our side. No violence! No violence! עד מהרה נעדפו המפגינים על ידי רימוני גז והלם שהושלחו על ידי החיילים. החודש הוקרן הסרט ויסקונסין בהפקת וידאו 48, המתארת תוכנית ויסקונסין כפי שפעלה במתכונתה הקודמת עד שנסגרה בחודש אפריל 2010. מטרתה המקורית של התוכנית הייתה להחזיר 150 אלף מקבלי קצבת הבטחת הכנסה למעגל העבודה, ובכך לחסוך למדינה מיליוני שקלים מתשלומי קצבאות הביטוח הלאומי. עד שהגעתי להגבלת אמצעים, אני מוגבלת אמצעים היום. לא יכולה לעשות כלום, לא לפתוח אף חשבון, לא חוץ לארץ, לא טיול, גם הנאה לא, כלום. אני כבר בן 59, מה תחליט? אני לא מחפש קריירה היום. תוכנית ויסקונסין, כפי שהיא, as is היום, איננה עובדת. זו תוכנית שאין לה את ארון התרופות שצריך שיהיה לה, אין לה את הגמישויות שצריכות, חייבות להינתן לה, אין לה את ההיקפים שחייבים להינתן, מה שנשאר, זה רק הדרישה שיהיו 30 שעות שם. במובן מסוים עשו לנו את החיים קלים, כי עשו תוכנית כל כך נוראית. באמת, זה היה פשוט, זה היה כל כך נורא, שהיה כל כך קל להסביר למה זה נורא. עכשיו, לא מזמן, בעצם לפני כמה חודשים, ישבה הוועדה לעובדים זרים והחליטה לייבא עוד 3,700 עובדים זרים מתאילנד, בעיקר לחקלאות. בזמן שאנחנו כמען מתחננים כבר שנים שיכניסו פועלות ערביות מהגליל ומהמשולש לעבודה ב-20 שקל 70 אגורות, ולא, למה? החקלאים רוצים ב-13 שקל, איך תתחרי?
חרף הביקורת הציבורית, הניחה הממשלה בחודש אוקטובר את תוכנית ויסקונסין על שולחן הכנסת לאישור מחודש דרך מסלול חוק ההסדרים. בגרסתה החדשה התכוונה הממשלה להרחיב את התוכנית לכל חלקי הארץ. בסוף חודש אוקטובר התבשרנו כי תוכנית ויסקונסין הוסרה מחוק ההסדרים, כך שהדיון לגביה יעבור להליך חקיקה רגיל. ניתן להניח שתוכנית ויסקונסין בגרסה כזו או אחרת תמשיך להטריד אותנו גם בשנה הבאה. ועוד בעניין חוק ההסדרים, בימים האחרונים הועלה חוק ההסדרים לפורטל השירותים הממשלתי באינטרנט. חוק ההסדרים מעורר שנים רבות סערה ציבורית בשל היותו בלתי דמוקרטי, מכיוון שהוא מרכז שורת תיקוני חקיקה שהממשלה מבקשת לקדם בהליך מזורז וללא דיון בוועדות הכנסת. חוק ההסדרים החדש שעלה לראשונה לרשת בפורמט פתוח יאפשר לציבור להיחשף לכל אותם סעיפים שהממשלה מתכוונת לחוקק מבלי לקיים עליהם דיון מעמיק. מעתה הדיון הציבורי בחוק ההסדרים יתקיים גם דרך הטוקבקים. בתחילת החודש צוין עשור לאירועי אוקטובר 2000. בעוד שהתקשורת והממשלה מקדמים זיכרון מסונן תחת הכותרת מהומות אוקטובר, ישנם כאלה שלא נכנעים לנרטיב הלאומני. יהודים וערבים מכל רחבי הארץ הגיעו יחד לנצרת ביום שבת 2 באוקטובר לציין את הריגתם של 13 ערבים, מרביתם אזרחי ישראל, בתחילת האינתיפאדה השנייה. המפגינים ביקשו גם למחות נגד ההתקפה על האוכלוסייה הערבית ועל המרחב הדמוקרטי בישראל על רקע חוק הנאמנות. ועדת אור פרסמה כתב אישום חמור נגד מדיניות ממשלות ישראל לדורותיהן ויחסן המפלה והמקפח כלפי 20% מאזרחי המדינה. ועדת אור פרסמה כתב אישום חמור נגד משטרת ישראל ויחסה האלים לאזרחי המדינה הערבים. אלה שהיו פעם בשולי המפה הפוליטית הישראלית הפכו להיות בתוך הזרם המרכזי ונציגם מעז לקרוא לטרנספר מעל במת האום. רמז היה איש מאוד עדין, אדם שאהב את כולם, אהב לעזור, אנשים אהבו אותו. כל אנשי הכפר יצאו אז והפגינו. רמז נהרג ב-3 לאוקטובר 2000, הוא נורה על ידי צלף משטרתי, יריעה אחת הייתה במצח והרגה אותו. לפחות את הצד החלקי של הדעת מי נתן הוראה, מי ביצע את ההוראה, ואם הדברים היו שלא כדין, שמי שאחראי לך חיסה בדין. במקום זה קברו את הראיות, קברו את הראיות עם הגופות. 10 שנים אחרי אוקטובר 2000, כמעט ולא השתנה כלום. האפליה נמשכת, הריסת הבתים נמשכת, אי השוויון בתקציבים לרשויות המקומיות הערביות נמשכת. רובה של האוכלוסייה הערבית, מה היא רוצה? היא רוצה שוויון. שיתוף הפעולה שאורגן ותוכנן מראש הניב אירוע בהיקף חסר תקדים. לעצרת קדמו סיורים בכפרים ערביים בגליל, בהם מתקיים חוסר שוויון וגזענות, דוגמת האיום בהקמת העיר חריש שנועדה לחרדים בלבד. אז אנחנו מתנגדים שהעיר הזאת תהיה רק לחרדים. אנחנו רוצים שעיר חריש תהיה עיר פתוחה לכל האזרחים ללא הבדל דת או לאום. במהלך הסיור חתמו יהודים וערבים על התנגדותם לתוכנית הקמת העיר במתכונתה. בהמשך היום התקיימו בנצרת פעילויות הכוללות סדנאות, סיורים וביקור אצל המשפחות השכולות שיקיריהם נהרגו על ידי משטרת ישראל. עד שהענן יחלוף, עד שנעבור את התהום, עד ליום שבו הצדק והשוויון על עדל ועל מוסווה ולא פחות יהיו נחלת כולנו. אגב, אם הייתם פותחים את ויינט באותן שעות, הייתם נחשפים למבזק הבא. עשרות יהודים וערבים מציינים יחד עשור למהומות אוקטובר. כן, אולי עד השנה הבאה ילמדו בוויינט לספור את המפגינים מעבר לעשרות. את הכתבה המלאה על אירועי אוקטובר, קטעי נאומים ושירה, ניתן למצוא בדף הפייסבוק של הטלוויזיה החברתית. חוק הנאמנות שיחייב מתאזרחים להצהיר אמונים למדינה יהודית ודמוקרטית הוציא אלפי אנשים לרחובות במחאה נגד החוקים הגזעניים של ממשלת ביבי ליברמן ברק. הפשיסט ליברמן ודמוקרטיה מסוכן! יהודים וערבים מסרבים להיות ערבים! היא והם ואני ואתם, אנחנו מהווים סכנה לפשיסטים! אנחנו מבלמים סכנה לגזענות! לא נהיה אזרחיה של מדינה המתחזה לישראל ואשר מפסיקה להיות דמוקרטית והופכת למדינה פשיסטית.
הצהירו אנשי רוח, אישי ציבור, חתני וחלות פרס ישראל, אשר התכנסו לעצרת מחאה בסדרות רוטשילד בתל אביב, מול בניין המוזיאון, שם קרא דוד בן גוריון את הכרזת העצמאות בשנת 48. הם רוצים מדינה יהודית לערבים ומדינה דמוקרטית רק ליהודים. המדינה כמכשיר קם על יוצרו. הוא קם עלינו, ואם אנחנו לא נצא לרחובות ולא נמחה ולא נעצור את התהליך האחור הזה, הילדים שלנו או שהם יעזבו את המקום הנורא הזה, או שהם יהיו בבתי סוהר. ויגידו לי, איך אתה משווה אותנו עם הנאצים? כן, אני משווה. לא למחנות ההשמדה, חלילה, אני מדבר שנת 35. עדיין לא היו מחנות, אבל חוקי גזענות, היו והיו. הכתבות על המחאה נגד חוקי הנאמנות ניתנות לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. עד כאן הנושאים שעל סדר היום. נעבור אותה לפינת האירוח עם אסמה. המאבק של האוכלוסייה הישראלית נגד הכיבוש החל בשנים האחרונות לקבל ממדים חדשים של אי ציות לחוק. אם עד לא מזמן נשמרה הפריבילגיה הזו בעיקר לגברים, אשר סירבו להתגייס לצבא או לשרת בשטחים הכבושים, באו פעילות השמאל והראו שגם להן יש דרכים יצירתיות למחאה. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור ענת מטר, דוקטור לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב, שלום רב לך. שלום שלום. אנחנו היום מתמקדים בשיחה שלנו בתופעה של אי ציות לחוק. קודם שנדבר אנחנו נצפה בכתבה שהכנו. בבקשה. צרפנו לאילנה המרמן וחברותיה שארגנו יום חופש לנשים ולילדים פלסטינים בחוף הים בתל אביב. יום כיף המנוגד לחוק הישראלי. מה שגרם לי להוציא את זה החוצה זה הרצון להפוך את זה למעשה פוליטי של אי-ציות אזרחי. כל זמן שאני עוברת את המחסומים בחבב ולא מכריזה על זה, אז בסך הכל זה לא פעולה בעלת משמעות פוליטית. אם אני מצליחה זה בסדר, אם לא, אז סיכנתי את עצמי וסיכנתי אותה. אני מקווה שאנחנו נעבור את המחסום בלי כלום. אני חושבת שאנחנו נגיד שחשבנו שאנחנו עם נשים ואין שום בעיה במחסום. ואם לא ואם אסור, אנחנו חוזרות. Kind of action as opposed to, for example, Israelis going to demonstrations inside the West Bank, which is also illegal. That in this particular case, and I think this is unique, certainly in my experience, it's actually a much, a relatively greater risk for the Israelis than for the Palestinians. And this is really something new. Then it's high time that Israelis take risks to confront their government's occupation. הרעיון פה זה התרסה על חוק היתרים, חוק שחל רק על פלסטינים. חוק היתרים הוא מניח בידי הצבא את האפשרות להחליט למי הוא מאפשר להיכנס ולמי הוא לא מאפשר להיכנס. The element of these projects is that it was really Israeli women coming and saying, we want to break the law. And actually even an even stronger position, which I'm not even sure all the Israeli women realized they were making when they agreed to this action, was we also support the right of you as Palestinian women in the West Bank to all of historic Palestine. חשוב לנו מאוד לדעת אם הן רוצות להסתכן. זה מסוכן, אפשר לתפוס אותן. אם יתפסו אותן. הפעולה הזו של אי-ציות נעשית מתוך שיתוף פעולה מלא איתם. הן גם מתמרדות בדרכן שלהן, ואפילו הן מתמרדות כנשים. ומעצימות בצורה כזו את המעמד שלהן כנשים בתוך החברה שלהן. אני יודעת את זה מתוך השיחות איתן. כשאדם אחר כך יעמוד בפני מעצר, וזה גם יכול לחול עלינו ועליהן, הוא יכול להיכנס לאיזה פאניקה רגעית. עדיין כל החיים שלהן הוא מעצר אחד גדול. רוב הישראלים לא מסתובבים בשטחים, לא יוצרים קשר עם הפלסטינאים והפלסטיניות. הם אומרים לי עוד ועוד נשים, רגלינו לא דורכת מעבר לקו הירוק. מה זה נקרא? זה נקרא שהן לא מכירות את העולם שם, לא מבחינה אנושית, לא מבחינה גיאוגרפית, אז קשה להם לעשות את הצעד הזה. ענת, ראינו כאן כתבה שמתעדת תופעה מאוד מאוד חשובה ומרגשת. איך אפשר להבטיח שתופעה כזאת של אי-ציות לחוק לא תנוטרל כמו שתופעה חשובה אולי אף יותר של סרבנות לשרת בשטחים נוטרלה בעצם על ידי הצבא?
אני חושבת שאין לנו שום דרך להבטיח דבר כזה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה פשוט לנסות לחלחל פנימה את הרעיון של יציאות, ולמצוא הרבה מופעים, באופן יצירתי, כל פעם מופעים אחרים של יציאות לחוקים לא דבר.